שלום לכולם, הפעם אני רוצה לקרוא מהספר להצליח בכוח המחשבה, הספר שאותו אני כתבתי בעמוד 42, והנושא הוא איזון וחוסר איזון, מה טוב יותר ומהו איזון אמיתי. אם אנחנו נתבונן אנחנו נראה שבעולם שלנו רוב האנשים חושבים שהכי טוב זה איזון, תהיה מאוזן, לחיות חיים מאוזנים, איזון זה בריא, איזון נפשי וכו' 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 שאר האיזונים. ויש כלומר זאת דווקא אנשים שמעדיפים לחיות בחוסר איזון, מעדיפים לחיות על הקצה, לחפש כל מיני ריגושים, כל מיני דברים. השאלה היא זה באמת מה יותר טוב, למה יותר טוב, וכמובן איך להגיע לאיזון אמיתי, לא איך להגיע לאיזון, איך להגיע לאיזון אמיתי. אני עכשיו מסביר את העניין, מה זה איזון? איזון זה כאשר האדם לא מושך את עצמו לשום צד יותר מדי, אלא חי בדרך הממוצעת. כפי שאמר מי שאמר, שכביכול דרך הממוצעת זה דרך הטובה ביותר. הרמב"ם אמר את זה. למה הרמב"ם אמר שהדרך הממוצעת זה דרך הטובה ביותר? כי הוא היה טיפש. הטיפשים חושבים שהדרך הממוצעת זה דרך הטובה ביותר. אני תכף מסביר למה רק הטיפשים והשקרנים חושבים שלחיות באיזון זה הדבר הטוב ביותר, ורק נסביר מה זה באמת נקרא לחיות חיים טובים באמת. מה טוב באיזון? האיזון מאפשר לאדם לנצח במלחמה שיש בין הכוחות השונים, זאת אומרת האדם רוצה מצד אחד ככה, מצד אחר רוצה ככה, מה זה האיזון? מאפשר לו לאזן בין הרצונות השונים. אבל אם אנחנו נתבונן בעניין, אנחנו נראה שגם באיזון יש חיסרון. מה החיסרון שיש באיזון? שעם כל הכבוד לאיזון, הוא לא באמת נותן מענה אמיתי ומושלם לכל אחד ואחד מהכוחות השונים. מה זאת אומרת? לדוגמה, בן אדם שרוצה מאוד לאכול אוכל מתוק ומשמין, ומצד השני הוא גם רוצה לא להשמין. הוא גם רוצה לאכול את האוכל המשמין וגם רוצה לא להשמין. מה זה נקרא לחיות באיזון? לחיות באיזון הכוונה תאכל קצת אוכל לא בריא, ואחר כך תלך תעשה ספורט וכו' וכו'. אוקיי? זה מה שרוב העולם עושים. וזה לדוגמה הפתרון של הטיפשים והשקרנים, ואני אסביר למה. אדם שחי באיזון, שזה אחד השקרים הכי גדולים שיש פה עליו, השקר של האיזון. אדם שחי באיזון הוא בעצם אדם פשרן, מה שנקרא יוצא קרח מכאן ומכאן. בן אדם לדוגמה שרוצה לאכול כאוות נפשו, והוא לא אוכל כאוות נפשו, אלא הוא אוכל בצורה בריאה, שזה נקרא בצורה מאוזנת, הוא בן אדם מסכן בנוסף לכל, למה הוא מסכן? כי הוא לא באמת הולך עם הרצונות שלו עד הסוף. לא הולך עם הרצונות שלו עד הסוף. עכשיו, קמים כל הטיפשים ואומרים, רגע, מה זאת אומרת? אז הוא יאכל כמה שהוא רוצה אוכל לא בריא? חכו, חכו. מצד האמת, יכול להיות שעדיף לאכול יום אחד אוכל לא בריא עד הסוף ולמות למחרת, ולפחות מילאת את הרצון שלך בשלמות, מאשר לחיות 70 שנה או 80 שנה, וכל הזמן לחיות באיזון, ואתה כבר לא באמת מצליח להיות מרוצה. בן אדם שיחיה בצורה לא מאוזנת, הוא מהר מאוד ימצא את עצמו מחוץ למעגל של החיים. אבל אף על פי כן, מי החליט שזה יותר, מי החליט שזה רע? אולי זה יותר טוב לחיות בחוסר איזון, לעשות מה שטוב לך עד הסוף ולמות אחרי יומיים. אולי זה יותר טוב. מי באמת החליט שיותר טוב לחיות פה כמו חמור גל, לחיות פה 70-80 שנה וכל הזמן לחיות באיזון? מה זה נקרא לחיות באיזון? לשקר את עצמך, לא לרצות משהו, לא לעשות אותו ולהגיד אני חי באיזון. מה זה חי באיזון? תעשה את מה שאתה רוצה, עד הסוף, בשביל מה אתה חי? מה התכלית? מה העניין? המטרה שלך זה ליהנות, עדיף ליהנות פעם אחת באמת, מאשר להתפשר כל הזמן. אדם שחי באיזון, מה זה נקרא באיזון? שיש לו שני רצונות, והוא מפשר בין שניהם. הוא מצד אחד, לדוגמה, רוצה לעבוד יותר, להרוויח יותר כסף, מצד שני הוא גם רוצה להיות עם המשפחה והילדים, אז הוא עובד באיזון. הוא עובד בשעות מסוימות ובשאר השעות עם המשפחה שלו. עכשיו, זה בן אדם שהוא מסכן ואומלל. למה הוא מסכן ואומלל? כי כאשר הוא בעבודה, הוא רוצה להיות עם הילדים שלו, והוא לא יכול, כי הוא בעבודה. וכאשר הוא עם הילדים שלו, הוא כל הזמן חושב על זה שהוא רוצה להרוויח עוד כסף, הוא רוצה להיות בעבודה. זאת אומרת שבשני המצבים הוא לא נהנה, גם כשהוא עם אשתו והילדים הוא לא נהנה, וגם כשהוא עובד הוא לא נהנה כי הוא רוצה את הדבר השני. זה נקרא בן אדם אומלל. שמי אחראי לזה שהוא אומלל? גם הוא עצמו אחראי לזה שהוא אומלל, אבל גם הנוכלים, הפסיכולוגים, הגורואים, הרבנים, הפילוסופים, הם אשמים במחדל הזה. והאדם שמאמין להם, גם הוא אשם במחדל הזה, כי הוא טיפש, כי הוא לא קולט. שהאיזון, מה שנקרא חיים מאוזנים, זה שקר. למה חיים מאוזנים זה שקר? כי אתה לא מרוצה, לא מפה ולא משם. אתה לוקח את האש ואת המים,
ואתה אומר, טוב, פה יהיה אש, פה יהיה מים, שאף אחד לא ישתלט על השני. אז שניהם נדפקים, גם האש לא יכולה להיות חופשייה, וגם המים לא יכולים להיות חופשיים. זה נקרא סבל, שהוא נובע, ממה הסבל של האיזון? איזון זה סבל, למה איזון זה סבל? כי אתה בעצם מצמצם את עצמך, אתה מגביל את הרצונות שלך, יש לך כמה רצונות, אתה מאזן ביניהם, אתה בעצם סובל, אתה לוקח את הרצונות, ומכניס אותם לתוך כלא. תזכרו טוב טוב שמישהו מוכר לכם איזון, איזון פירושו לשקר את עצמך ולסבול בשקט. כי כל מה שהאדם באמת רוצה, למה האדם אף פעם לא מאושר? כי מה שהאדם רוצה זה לחיות בחוסר איזון. הוא אומר, אני רוצה עד הסוף לעשות את מה שאני רוצה, לא רוצה להיות באיזון, למה אני צריך איזון? רוצה לאכול עד הסוף, להיות חולה ולמות. למה אני צריך לאזן את האכילה שלי? למה אני צריך לאכול בצורה מאוזנת? בא לי לאכול איך שאני רוצה, ולמות, נמות, מה זה משנה? בסוף בכל מקרה צריך למות, אז למה לאכול בצורה מאוזנת? השיטות האלה של האיזון, הן שיטות של האנשים המסכנים, שאין להם שכל איך לאכול טוב באמת. ועכשיו נסביר, אז מהו איזון נכון? מה זה נקרא איזון נכון? תשובה, יש שני סוגים של איזון. יש איזון כפוי ואיזון אמיתי פנימי. מה זאת אומרת? מה זה נקרא איזון אמיתי פנימי? איזון אמיתי פנימי נובע מכך שהאדם מבין את עצמו באמת. מה זאת אומרת אדם מבין את עצמו באמת? מי שישב ויחקור את הרצונות שלו באמת וינסה להבין למה באמת אני רוצה את זה ולמה באמת אני רוצה את זה, הוא יגיע לאיזון אמיתי פנימי. מה זאת אומרת? לדוגמה, מצד אחד האדם רוצה לחיות חיים לא בריאים, מצד שני הוא רוצה לחיות יותר. עכשיו יש פה קונפליקט, כי חיים לא בריאים יגרמו לך לחיות פחות. אז מה נעשה? אז השקרנים הטיפשים אומרים, תחיה באיזון, תעשה קצת קצת, תדפוק את עצמך משני הכיוונים, תן עצמך שתי סתירות משני הצדדים. אבל החכם כמוני, מה הוא אומר? הוא אומר, תקשיב, אל תוותר על שום דבר, מה שאתה צריך לעשות זה לנסות להבין, תנסה להבין את הרצון שלך. אם האדם יבין את הרצון שלו באמת, יבין למה אני באמת רוצה להיות בריא, למה אני רוצה לחיות לא בריא, למה אני רוצה ככה, למה אני רוצה ככה, אם האדם ינסה להבין את השורש של הרצונות השונים, אז ורק אז הוא יגיע לאיזון אמיתי. מה זאת אומרת איזון אמיתי? שאז הוא יחווה מילוי של שני הרצונות המנוגדים בו זמנית. איזון אמיתי הוא כשאדם מסוגל להכיל את כל הרצונות שלו באמת ולהגיע למצב שהאיזון שלו כלפי חוץ נובע מכך שהכוחות שבתוכו מאוזנים. זאת אומרת, איזון אמיתי זה כאשר באמת בתוכך שני הדברים טובים לך באותו מידה. זה נקרא איזון אמיתי. ואיך להגיע לאיזון אמיתי? על ידי הבנה. אם האדם מבין את עצמו טוב יותר, ככל שאדם מבין את עצמו ואת המציאות טוב יותר, כך הספקות של המעלמים, התמונה מתבהרת והמאבקים מעלמים, וזהו איזון אמיתי. זאת אומרת, על זה שהאדם מתבונן לתוכו, מנסה להבין למה אני רוצה את הדבר הזה, ולמה אני רוצה גם את ההפך שלו, מה הסיבה, למה יש לי את הרצונות המנוגדים? על זה שהאדם מבין את שורש הרצון שלו, זה הפתרון היחיד בעולם, לכך שאדם יחווה שביעות רצון מלאה. ולמה? איך, למה זה עובד ככה? כי כאשר האדם מתבונן לתוכו, לתוך הרצון שלו, אז כלפי חוץ יש לו רצונות מנוגדים. מצד אחד הוא רוצה ככה, מצד אחד הוא רוצה ככה, ואז הוא צריך למצוא איזון. ואז השקרנים אומרים לו, תתפשר פה ותתפשר פה, שני דברים להתפשר. אבל מישהו איש אמת כמוני אומר לך, תקשיב, אל תתפשר על שום דבר. מה שאתה צריך לעשות זה לנסות להבין את עצמך. תנסה להבין את עצמך, תנסה להבין למה אני רוצה את זה ולמה אני רוצה את ההפך שלו. מה, דהיינו, מה אני באמת רוצה? איך נוצרו שני הרצונות האלה? למי שיסתכל לתוכו, בסופו של דבר הוא יגיע לשורש הרצון. ושורש הרצון זה הרצון הבלתי מוגדר. כי לפני הרצון המוגדר, שאחד מוגדר ככה והשני מוגדר בקונפליקט שלו, בהפך שלו, לפני הרצונות האלה, אם אדם נכנס פנימה לתוכו, הוא מגיע לרצון הבלתי מוגדר, להיעדר הרצון, לרצון האינסופי, לרצון שבו האדם מכיל את הכל באותה מידה. ועל ידי שאדם יתבונן לתוכו ומנסה להבין את עצמו באמת, על ידי זה בסופו של דבר, הוא באמת חי גם באיזון, אבל גם הוא חי חיים על הקצה בקיצוניות מוחלטת. מה ההפך של איזון? קיצוניות. מי שמסתכל לתוכו פנימה, הוא גם חי באיזון וגם חי בקיצוניות בו זמנית. למה?
כי בצד אחד הוא כאילו מוזן, כי הוא חי חיים רגילים, חיים מוזנים. אבל בצד שני הוא חי חיים מוזנים לא כי הוא מתפשר. כי בתוכו שני הרצונות מלאים באותה מידה. עכשיו, אני יודע שהדברים לא כל כך ברורים, אבל ברגע שאדם מתבונן על תוכו, פנימה, כל המאבקים שלו ייעלמו. כל בן אדם ובן אדם בעולם שמרגיש שהוא חי בחוסר איזון, שיש לו רצון אחד לפה, רצון אחד לשם, שיש לו ספק, שהוא ברגע, מה אני אעשה, יהיה רווק או יהיה נשוי? כי שניהם זה גרוע. אם אתה רווק, אתה מפסיד את הנישואים. אם אתה נשוי, אתה מפסיד את הרווקות, ולהפך, כל דבר. אם אתה חי ככה, אתה מפסיד את הצד השני. אם אתה חי ככה, אתה מפסיד את הצד השני. כל דבר בעולם יש לו חיסרון. אז מה זה נקרא לחיות באיזון? מה, זה נקרא להיות נוכל וטיפש כמו כולם, ולהגיד, כן, אני חי באיזון? זה נקרא לחיות בטיפשות, בשקר ובסבל, ולכן כולם לא מאושרים. כי איזון זה שקר. איזון זה שקר, פירושו לוותר. לוותר זה שקר. מי מוותר? הטיפש, שלא מבין שהחיים טובים. מי שמבין שהחיים טובים באמת, בשלמות, הוא לא צריך לוותר. מה אני מוותר? הכל כאן בשלמות מוחלטת. הייתן פה עוד נקודת מבט. כאשר האדם לא בוחר את הרצון של עצמו, אז הוא חווה קונפליקט בין הרצונות שלו, ואז שהוא צריך להתפשר, הוא חווה שהוא כביכול חי באיזון, הוא חווה בעצם פשרה וחיסרון. אבל כאשר האדם בוחר את הרצון העצמי של עצמו, כאשר האדם חוקר מי הוא, מי אני, למה אני, מאיפה אני, כאשר האדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר, כאשר הוא אומר את המילה אני, הוא חווה את הישות הראשונה בשרשרת הסיבות שדרכה בעצם נוצרים כל הרצונות. וכאשר האדם אומר אני ומתכוון לישות הראשונה, אז בעצם הוא חווה שהוא בוחר את הרצון של עצמו, הוא בוחר את הרצונות המנוגדים. כי אף אחד לא בוחר לחיות בספק, אף אחד לא בוחר שלא רצונות מנוגדים. בן אדם שיש לו כאב לב שממש רע לו, שיש לו רצון אחד ככה ורצון אחד הפוך, רע לו. אבל למה רע לו? כי הוא לא חווה שהוא בוחר את הרצון של עצמו. ומי שהתבונן על תוכו פנימה, ממילא הוא יחווה שהוא בוחר את הרצון של עצמו, והוא בוחר את הצמצום, ואז הוא חי חיים טובים באמת. ונסכם, שלא יעבדו עליכם. איזון זה מילת שקר. כי אתה מתפשר. כשאתה כביכול מאוזן, אתה בעצם דופק את עצמך מכל הצדדים, אתה יוצא קרח מכאן ומכאן. מאוזן פירושו שאתה לא מביא לידי ביטוי את הרצונות שלך. זה נקרא מאוזן. בן אדם שנמצא בתוך כלא זה נקרא מאוזן. למה? כי הוא לא מתפרע. בוא נאזן אותו, בוא נקשור אותו, שיהיה מאוזן. לא, זה נקרא רע. האדם צריך לשאוף לחוסר איזון. מה זה חוסר איזון? חופש אמיתי, שהוא יחווה חופש מוחלט, שהוא חופש מוחלט, אוקיי? ואיך מגיע לחופש מוחלט? כי תמיד אתה תהיה מצומצם, תמיד יהיה לך מגבלה כלשהי. איך האדם יכול לחוות חופש מוחלט? על ידי שהוא מבין את עצמו. אם האדם מתבונן לתוכו, מה אני באמת רוצה, למה אני באמת רוצה את זה, למה אני רוצה את הרצון של עצמי, בסופו של דבר הוא יגלה מי הוא באמת, והוא יתראה שיש אישות אחרת, שהיא גורמת לו לרצות את הרצונות, ושבכלל הוא זה בכלל מישהו אחר, וכו' וכו'. ואז אדם חווה שהוא בוחר את הרצון העצמי של עצמו, ואז הוא חי חיים לא מאוזנים בשום צורה, אבל מושלמים באמת. ואז כשהוא נמצא פה בנפרדות, הוא יכול לחיות באיזון, או לא באיזון זה כבר משנה, אבל בתוכו הוא בחוויה של חופש מוחלט, ושיהיה לכולם המשך יום של חופש אמיתי ללא שום שקר של איזון. תודה רבה.